אוקיי, אז שלום לכולם, שמי גיא מחברת סיסטמטיקס. אנחנו נמצאים כאן בגרמניה בתערוכת פורמנקסט, תערוכת ה-3D פרינטינג הגדולה בעולם. אנחנו נמצאים בדוכן של מרקפורג'ד, וכאן לידי נמצאת מדפסת ה-FX20, למעשה ספינת הדגל של החברה. המדפסת הזאת יודעת להדפיס גם כן חלקים שהם בעצם חלקים במבנה מרוכב, שבעצם יש לנו מטריצה שהיא פולימרית עשויה מניילון 6 עם סיבי פחמן, ובנוסף יש לנו את היכולת בעצם לשריין את החלקים בסיב רציף. במקרה הזה הסיב הוא מקרבון פייבר, וככה למעשה לקבל חלקים במבנה מרוכב שהם מאוד מאוד חזקים ומאוד קשיחים. בסופו של דבר המדפסת הזאת נועדה כדי לתת פתרונות לחלקים תעשייתיים. כפי שאתם רואים, המדפסת הזאת יש לה נפח הדפסה מאוד מאוד גדול. לדוגמה, החלק הזה שהודפס מחומר אולטם, שזה חומר בעצם עם תכונות מכניות מאוד מאוד גבוהות, עמידות טרמית, עמידות בכימיקלים, והחומר הזה נדרש להדפסה בעצם בתא מחומם, מבוקר טמפרטורה, וזה בעצם המדפסת הזאת שהיא למעשה תנור. היא יודעת להדפיס חומרים היי-אנד, לא רק אולטם, היא יודעת להדפיס גם חומר שנקרא PEKK עם סיבי פחמן, אנחנו קוראים לחומר הזה וגה. המדפסת הזאת היא מדפסת מאוד מהירה, קצב הדפסה גבוה, וזה בעצם ספינת הדגל של חברת מרקפורג'ד, המדפסת הכי מהירה, הכי גדולה, הכי משוכללת. נמצאות מאחוריי המדפסות מדגם FX10, שאלו בעצם המדפסות החדשות של מרקפורג'ד. המדפסות האלו יודעות להדפיס חלקים בעצם עם מבנה מרוכב, גם עם סיבים, כמו שאתם רואים כאן בחלק הזה, סיבי קבלר, סיבי פחמן, סיבי זכוכית, מה שהופך אותם לחלקים מאוד מאוד חזקים, מאוד קשיחים, שבעצם מאפשרים לנו להדפיס חלקים לשימוש קצה, לסביבות ולתנאים מאוד מאוד קיצוניים. אז בעצם, אם נדבר קצת על המדפסות, אז יש לנו מדפסת שיודעת להדפיס חומרים מרוכבים. חומר הגלם לרוב הוא ניילון 6 עם סיבי פחמן. כמובן שיש גם עוד חומרים נוספים שאפשר להדפיס, כמו לדוגמה ניילון, שיש לו אישור מגע למזון, פוד סייף. וגם הבשורה המרכזית זה שהמדפסת הזאת יודעת להדפיס גם אפילו חלקי מתכת. הטכנולוגיה של הדפסת חלקי מתכת היא כזו שאנחנו בעצם מדפיסים פילמנט שהוא כולל בתוכו את חלקיקי המתכת. אנחנו מדפיסים חלק שהוא גרין פארט, בעצם חלק שהוא יחסית רך ושביר. אנחנו מעבירים אותו כל מיני תהליכים, כמו לדוגמה שטיפה וסינטור, עד שלבסוף אנחנו מקבלים בעצם חלק מתכתי, שהחלק הזה הוא, הנה הוא, חלק מתכת, במקרה הזה, חלק מתכת, שבמקרה הזה זה חלק סטיינלס סטיל 17.4 pH, שזה בעצם חלק שנותן לנו ממש את התכונות של חלק מתכתי לחלוטין. אתם רואים שיש פה התכווצות, החלק שהודפס הוא הרבה יותר גדול לעומת התוצר הסופי, וכל ההתכווצות הזאת נעשית אוטומטית בתוכנה. אנחנו לא נדרשים לעשות שום דבר, התוכנה אוטומטית מחשבת את ההתכווצות ומדפיסה לנו חלק מתכתי. מבחינת פיצ'רים, המדפסת הזאת היא מדפסת מאוד מאוד מהירה, כפי שאתם יכולים לראות, נפח הדפסה מאוד גדול, תא מחומם, משטח מחומם. אנחנו מדפיסים פה עם חומרים שבעצם יש להם מגירות מוגנות מפני לחות והחלפה אוטומטית בין פילמנטים. זאת אומרת שאם נגמר לי החומר כאן, המדפסת אוטומטית יודעת לעבור לתאים הבאים, וככה אני יכול בעצם לעבוד בצורה רציפה ולא לבזבז אף שאריות חומר גלם.
אז זהו, זה היה ההסבר לגבי המדפסות החדשות, הדגם ה-FX10.